השידוך שלנו עם תורה מציון כבר 26 שנה. היום ברוך השם יש קירוב לבבות אדיר בתורה מציון במוסקבה. יש המון צעירים וצעירות שמתקרבים, שרוצים לדעת, רוצים להתחבר ליהדות, לארץ, למסורת. אבל זה לא נגמר שם. את המשך הפעילות שעשינו במוסקבה אנחנו ממשיכים כאן, בירושלים, בתל אביב, בבאר שבע ובאריאל. אתם צריכים להבין שליהודים האלה אין את המסורת המשפחתית, מה זה חגי ישראל, מה זה חגים הלאומיים שלנו, מה זה החיבור לארץ. אז גם במוסקבה וגם בארץ שהם הגיעו לכאן, אנחנו רואים עד כמה זה חסר להם. תורה מציון בשבילי זה מקום הכי חשוב. זה מקום איפה יש גם תורה וגם יש שמחה וגם יש חברים, יש משפחה גדולה. אני גדלתי בבית מסורתי, חילוני. ידענו כאילו מה זה חנוכה, מה זה פורים, מה זה יום כיפור, אבל לא שמרנו כלום. זה כיף לנו לראות את כולם פה בתל אביב, ונפרח ונצמח עוד יותר בעזרת השם, ותודה לכולם שבאתם. פשוט בלשם. אם תורה מציון לא תתחבר לאחינו היהודים שבאו מחבר העמים, הדוברי הרוסית, אנחנו יכולים לאבד אותם. כולנו חזית אחת. תרמו עכשיו ויהיו שותפים עמנו בחיבור בין ישראל והתפוצות.